בצפון נעצר בחשד לעבירות שוחד. הבוקר הזה היחידה הארצית לחקירות הונאה פושטת על אותה עירייה בצפון הארץ. היא יוצרת 4 חשודים בעבירות על טוהר המידות, מעכבת עוד 9, מחרימה מסמכים, וכמובן הכותרת המרכזית שלך, אלי סניור, ראש עיר נעצר. בוקר טוב, אלי. בוקר טוב. מה אפשר להגיד על הפרשה, כאמור פרסום ראשון שלך? כמו שאמרת, הבוקר חוקי היחידה הארצית לחקירות הונאה פושטים על רשות מקומית, עוצרים את ראש העיר, עוד מספר גורמים המקורבים אליו, מעכבים עוד 9 חשודים, גם כן לחקירה במשרדי להב 433, כמו מה שתמיד אנחנו יודעים בפרשיות שקשורות לרשויות מקומיות, ככל הנראה חשד של ניצול כוח הפררה לטובת מקורבים, ייתכן והטיית משרדים, חוקרי יח"א הגיעו מצוידים ב... צווים מבית משפט, גם לחיפוש, גם להחרמת מצמחים, מכרזים, גם חדירה למחשבים. כל מה שנלווה בדרך כלל לחקירות כאלה, זה בדיוק מה שמתרחש גם הבוקר. אוקיי, אלי סניור כתבנו כמובן, נמשיך לעקוב אחר הפרשה באמצעותך, תודה רבה. תודה לך.